שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה. שנייה, לא, אנחנו לא מתחילים במשנה ישר. משפט פתיחה, היכרות, תלמידים, בוקר טוב, שלום. אני דודי, זה יאקי. אנחנו נהיה המורים שלכם היום. אם נהיה טובים, נהיה המורים שלכם גם בהמשך. זהו, יש לנו משנה לפנים. בא לכם. אפשר גם משהו סולידי יותר. ברשות המפקח, הבוחן, המורה המחנך, שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה, ואין ידוע אם עד שלא נגחה ילדה, אם מי שנגחה ילדה משלם חצי נזק לפרה ורביעה נזק לוולד. ולד, לא, ולד, לא ולד, ולד. נו, מה? אני רוצה שהילדים ינו מהשיעור, בסדר? שום ילדים ושום שיעור. רק המועדון מעניין אותך. לא קשור. אתה זוכר שאתה מביא לי את הרכב היום? אני מופיע היום. שכחת? אני מאמין ששכחת. כמה זמן אנחנו נשואים, יאקי? לא, תגיד לי כמה זמן אנחנו נשואים, כי אני כבר לא יודע איפה אני מעמת יחסים הזאת. פעם אתה פה, פעם אתה שם. יאקי, תהיה איתי. הוא לא איתי. יאקי. יאקי. לא נבחן מחר, אנחנו לא מוכנים, ואתה עושה עליי חזרות להופעה שלך. אתה רוצה שאני אבטל? תגיד לי, אתה רוצה שאני אבטל? כן, תבטל. אבל הופעה ראשונה לא מבטלים. סיפרת כבר לרחלי על כל זה? אל תדאג,